כשאנחנו מדברים על חיי שרה, לא מדברים על מיטת שרה, שימו לב. והיו חיי שרה, אני מדבר על מיטת שרה. צדיקים בחייהם, במיטתם, כרועים חיים. צדיק לא מת. הרשע אפילו שחי, נקרא מת. רשעים בחייהם כרועים מתים. האבות הקדושים והאימהות הקדושות עבדו את הקדוש ברוך הוא כל רגע נתון בחיים שלהם. הם לא ויתרו לעצמם אפילו פיפס. הם היו תובעניים כלפי עצמם ולא ריחמו על עצמם ולא ויתרו על כלום. הגמרא אומרת שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. כל התורה. אומרת הגמרא, קיים אברהם אבינו אפילו מצוות דרבנן. תורה עוד לא ניתנה. ואברהם קיים את כל התורה כולה. שנאמר, אמרנו בעצם פסוק, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. אומרת הגמרא, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. משמרתי זה מצוות דרבנן, משמרת למשמרתי. אומרת הגמרא, קיים אברהם אבינו עירוב תבשילין, עירובי חצרות ונטילת ידיים. בוא'נה, כבוד הרב, תשמע, שיעור יפה, הדברים יפה, בוא'נה, וואלה, לא ניתנה תורה, מאיפה הוא יודע? עוד לא תקנו את זה, חכמים, נטילת ידיים, מי תיקן? מי תיקן נטילת ידיים? מי תיקן עירובין? שלמה המלך. הגמרא אומרת, מסכת עירובין, בשעה שתיקן שלמה המלך נטילת ידיים ועירובין, יצתה בת קול ואמרה, אם חכם ליבך בני, שמח ליבי גם אני. איפה שלמה, מלך איפה אברהם אבינו, איפה, איפה יודע. פעם ראיתי פירוש נפלא, ותראו מה זה עוצמות. כתוב שהקדוש ברוך הוא, המפה שלו לברוא את העולם זו הייתה התורה. הסתכל, אומר הזוהר הקדוש, קודש הבריחו באורייתא וברא עלמא. השם הסתכל על התורה ולפי התורה הוא ברא את העולם. זה ספר תולדות אדם. התורה היא המפה של העולם, היא התוכניות של המהנדס. יופי. ממילא, אברהם אבינו איך ראה את התורה, הסתכל אברהם בעולם וראה את התורה. הבנתם מה שאני אמרתי? אני אשאל אתכם שאלה. אני לא מהנדס. אם מישהו יביא לי עכשיו תוכניות של בניין, אתם יודעים איך אני אסתכל על זה? כמו קשקוש. מה זה? מי קשקש את השטויות האלה? הלו, זה בעניין. פה יש את היסודות, פה יש את העמודים, פה יש את הבניין עצמו, את החדרים ואת המדרגות. ואיפה יהיה סלון ואיפה יהיה אפילו דודי השמש גם מצוין פה. תגיד, אתה נורמלי? לא רואים פה כלום. אתה לא יודע לקרוא מפה. תביא לי מפה של ארץ ישראל. מי שלא יודע לקרוא מפה. מה זה כל הפסים האלה? תגיד לי, מי זה עשה את זה? אתה לא יודע לקרוא מפה. אני אתן למישהו עכשיו שלא מבין לקרוא צילום רנטגן. מישהו בר מינן נפל ורוצים לבדוק אם יש לו נקע או יש לו שבר, כך תסתכל. מה זה? אתה יודע להבין? לא יודע, צריך להיות רופא בשביל זה. רופא משנייה מסתכל, הוא קלט. טק, הנה פה, אתה לא מבין בזה. אתה לא יודע כלום. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מהנדס, בכיר, שעובד שנים מהנדס, עולה לבניין, כשהוא מסתכל על הבניין, הוא יכול לראות את הבניין עכשיו בתור תוכנית בשנייה. ישר כשהוא רואה את הבניין, עומדת לו התוכנית מול העיניים, איך התוכנית הייתה נראית בבניין הזה, נכון? כי הוא עוסק בזה. כי זה העסק שלו. העסק של אברהם אבינו היה לעבוד את השם דרך כל פרט מפרטי הבריאה. אברהם אבינו הגיע לקדוש ברוך הוא דרך עשב ועץ, תולעת ונמלה, אריה, פיל וגמל. כל מה שהוא ראה, הוא ראה בריאה, הוא ראה בורא. הוא התחבר לאלוקות שבדבר. אברהם אבינו התחבר דרך השורשים הרוחניים של כל דבר עד לבורא יתברך. אז הוא ראה דרך הבריאה את התורה, את התוכנית. וממילא הוא ידע את כל התורה כולה. שורשים רוחניים לכל מצווה. דעו לכם, מצוות? וואו. אם אדם היה מבין בשכל שלו מה נעשה בעולמות העליונים, בכל מצווה שהוא עושה, הוא היה מתעלף.